היי, אני רויטל מנשה, רויטל פיטנס, מאמנת כושר, מאמנת תזונה, גם קוסמטיקאית במקצוע המקורי שלי. תמיד יופי ואסתטיקה היו חשובים לי יותר מהכל, אבל לא ידעתי כמה שאני לא עוד לא הגעתי לשלם ולשלמות עד שהכרתי את דוקטור שיין ואת הצוות המאמן שלו. הגעתי לכאן ומצאתי בית חם, צוות אוהב, דואג, אמין, אכפתי ומקצועי, שזה הכי חשוב מהכל. עשיתי איזה שיפוץ כללי, מה שנקרא, עשיתי בטן מלאה וגם חזה. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אני חדשה לגמרי. קיבלתי גוף חדש, קיבלתי חיים חדשים, וזה ניתוח שמשנה חיים, כמו שפרנקו המאמן אומר. אז אני ממליצה לכל מי שלא שלמה עם הגוף שלה, לכל מי שחסר לה פרט קטנטן בגוף שלה, אפילו הכי קטן, שתגיע לפה, שתעשה את הניתוח, שתפרגן לעצמה ושתמשיך את המחצית השנייה של החיים שלה בכיף. מתחילה את גיל 20 מחדש.